דוקטור יצחק דרימר, שלום לך. שלום. הקורס החדש, Quantum Leap, איך הוא עוזר להעביר את הכאבים של התלמידים? התלמיד לומד להכיר את עצמו, זה מספר אחד. זה הדבר הכי חשוב. אז אתה שואל בן אדם מה אתה, אתה יכול לקבל מתוך 100 אנשים, אולי חצי בן אדם שיגיד לך מה הוא. הוא לא יודע מה הוא. הוא יגיד לך בשר, עצמות. כשאתה מתחיל להבין מה המהות שלך, ממה אתה עשוי, איך אתה מתנהל, ששוב, 99.9% מכל האנשים בעולם, לא רק בארץ, לא יודעים מה הם. כשמתחילים להבין את זה, הם מצליחים לשנות את עצמם ואת אלה שעומדים מולם. משפחות שלהם, מטופלים שלהם, שכנים שלהם, מדינה שלהם, עולם שלהם. גם כאבים שלהם? גם את הכאבים שלהם, גם את המחלות שלהם, גם את הכסף שלהם. זה אותו דבר. אם אתה לא מבין מה אתה כהולך כדור הארץ, אתה לא יכול לייצר את זה. אז במובן הזה יש פה גם כלים מעשיים לטיפול בכאב של הבן אדם עצמו, גם כלים מעשיים לטיפול בכאב שיכול בוגר הקורס עם הכלים של הרפואה האולטימטיבית לטפל באחרים, וגם, אם אני מבין נכון, סוג של התפתחות אישית. לחלוטין. מתחיל משם והולך לכאבים. כאבים בכיס, כאבים בגוף, כאבים בנפש, כאבים בזוגיות. זה אותו דבר. שמבינים את זה, שאתה מבין מה אתה, מה היכולות שלך, ואיך נוגעים בך בכדי לפתח את זה, שם זה הקורס. זה מאוד כל הקורס. עכשיו, אתה יכול להשתמש בטלפון חוגה עדיין, זה נחמד. או אתה יכול להשתמש עכשיו בטאץ'. בטאץ', במסכי טאץ' הכי משוחררים בעולם. אנחנו עושים מעט מאוד פיזיקלית, ומייצרים הרבה מאוד מהותית. הרפואה האולטימטיבית, הקורס החדש, אנשים שרואים ורוצים להתחבר, לבוא לשמונת המפגשים, תחילת ינואר, תל אביב, פשוט לבוא לכמה שעות ביום שישי שהם משנות חיים, הקוונטום ליפ, הקורס של מרכז דרימר לרפואה האולטימטיבית. דוקטור יצחק דרימר, תודה רבה לך. תודה.